אחרי שסידרנו את ארון התרופות, נסדר את ארון הבגדים. כן? זה מייגע להוריד כל פעם את הסוודרים ולהעלות את הטישרטים. אני אישית שופכת את כל תכולת הארון על המיטה, מסתכלת על הבגן ומתקשרת לאמא שלי שתבוא לסדר, שלא בשרית. את יכולה גם להתקשר אליי. אין כמו זה אמא. בדיוק הטעות הראשונה. מה, להוציא? לא מתחילים מלשפוך הכל. זה משהו שאני יכולה להרשות לעצמי לעשות בתור אשת מקצוע. הדיכאון, או הטלפון לאמא הוא מיידי. נכון, מסתכלת על מה עשיתי? כאילו, איפה מתחילים את כל הבלגן הזה? נכון. עכשיו זו תקופה שצריך להתחיל לעשות סדר בארונות, להתחיל להזיז את הקיץ, להתחיל להוציא את הארונות, אפילו חורף כבר. שאין. שכן, נקווה שהוא יגיע. השנה לא צריך לסדר ארונות, אין חורף. כן, הכל בסדר. אוקיי, כן, בהחלט. זו הזדמנות טובה באמת לעשות מעבר לסדר הזה ולהחלפת העונות. זה באמת לעשות איזשהו סוג של מיון, לברר עם עצמנו נועלים, לובשים, עולה עלינו. זה נכון, מה שלא לבשנו או נעלנו או גרבנו בשנה האחרונה, כנראה שכבר לא נשתמש בו בכלל? יש מצב, כן. כי לי קשה להיפרד מדברים, אבל לקחתי, פעם אחת אמרו לי את זה, ולקחתי ואמרתי, אוקיי, אם לא נגעתי באיזה שנה, אני כנראה כבר לא אגע בזה בכלל. תראי, חלק מהשירותים שאנחנו נותנים, באמת, זה לעשות את המיון הזה ולשאול את השאלות. בעיניי סדר לא עושים לבד. זה באמת להיעזר או באחות, או באמא, או בחברה טובה. אחות, אחותי תגיד, לא, גם את זה את לא צריכה. לא, תעבירי לי את זה. זה בדיוק העניין. כי את באה עם מטרה, ואת אומרת, אוקיי, אני רוצה להחליף עכשיו קיץ חורף. אבל את תעשי את זה most likely בלי לוותר על כלום בדרך. גם אם אין לך את הנטייה לשמור דברים. אם אתה לוקח איתך, רותם אליך איזשהו פרטנר שיעזור לך במשימה, הוא צריך לשקף לך בדיוק. את אמרת שאת רוצה להיפרד. כן. זאת אומרת, בחייך, את נראית עם זה נורא והיום, אוקיי? זה בכלל לא עולה עלייך, והנעליים שעלו 1,500 שקל, אם הן לא נוחות, הן לא יהיו נוחות, גם אם היו עולים 2,000, וגם אם היו עולות 30 שקלים. לכן, יש פה איזושהי משהו של התחדשות, של רענון, לראות עם מה יש לנו. כי החוק, אגב, בכלכלה של ה-20-80 עובד בבגדים. גם בבגדים. 80% מהזמן, לובשים 20% מהזמן. כן. לכולנו. טוב, החלטנו לעשות סדר בארון, וזה צריך להיות גם נכון, כדי שנוכל גם למצא את הדברים, לראות את הכל, כי לפעמים אנחנו לא רואים בגדים. מה שלא רואים, אגב... איך מקפלים נכון? אוקיי, אז ככה. אז קודם כל חוק, מה שלא רואים לא לובשים, וזה נכון לגבי למה לא לתלות כמה אביזרים או כמה בגדים על קולב. אחר כך, זה התשובה ללמה לא לשים דברים אחד מאחורי השני, כי most likely, מה שיש מאחורה, לא נראה ולא נשתמש. נכון. לכן, צורת הקיפול צריכה להתאים לארון. רובנו מקפלים כמו שראינו בבית. זה אפילו לא מודע. מה זה? בגדי ילדים זה הכי סיוט. זה למשל, אוקיי. למה? קודם כל, מה שעשיתי, נכון, מה שעשיתי, אבל פה, אני ריכזתי את זה במיכלים. כן. זה נובע מזה שבעצם, מה זה ארון אידיאלי? אין חיה כזאת בעצם. אנחנו הולכים וקונים ארון סטנדרטי. רגע, בגדי ילדים את מציעה לשים אותם ככה בתוך כאלה... אני אסביר בדיוק מה שאת אומרת, זה קטנצ'יק. אנחנו מתחילים לערום את זה בצורה כזו, ומהר מאוד זה נופל. יופי. מה הרעיון של... מגדל פיזה, ואז... בהחלט. הרעיון של מיכל... שזה מחזיק את הכל. מגביל אותו. עכשיו, יש לזה עוד אבל איך יתרון. נכון לקפל את זה כדי שנוכל להכניס הרבה דברים? מאוד, מאוד פשוט. אחד לך, אחד לי. אוקיי. רגע, שנייה, לא מתחילים פה לקפל בלי... אלוש, מוזיקה? ועוד אחד. אוקיי. תראי לי. את שמה לך את המוזיקה הזו כשאת מקפלת? רצוי. רצוי. אני מזמזמת אותה. רגע, אז בואי נעשה רגע את האוברול. ככה. שרוול, כמו של הגדולים. בעצם מקפלים כמו של הגדולים. כן. אוקיי? אנחנו נרחיק את זה רגע. מצד לצד. עושים מצד לצד. אוקיי? כמובן שהצד הלא נכון. כן. הצד הפוך. מקפלים מצד, מקפלים לצד. עכשיו, זה החלק הזה, ואז בצורה כזאת. ואז עוד אחד. כן. הרעיון תמיד בקיפול הוא לרבע. רבע. ומה זה? זה טישרטים? אוקיי, לא, זה תחתונים. וואו. תחתונים. עכשיו אני מוציאה תחתון אחד, תראי מה נהיה. אז אף פעם לא מוציאים ככה. גם לא... תמיד, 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 וגם אם זה חולצות שמסודרות, תמיד עושים ככה ומוציאים עם היד השנייה. בבוקר אני אבוא ואני אתחיל להפריד להוציא. אז לא צריך, אל תפריד. אל תפרידי, שיהיה לך בלגן. נכון, לא, ושיהיה לי עבודה. מה הכי קשה לסדר? אגב, את זה, גם זה לא יצא לי טוב, אבל מה שרציתי להראות שאפשר להעמיד, כן. זה לא ייפול? רק אם יש הרבה. בדיוק, אבל זה חוסך ארון. כן. מכיוון שכמו שאמרתי קודם, הארונות הם לא אידיאליים, והם
המילה ארון קונבנציונלי או ארון סטנדרטי, זה מתאים למוישה ושושנה, וזה לא מתאים לרבקה אבל את מציעה באמת לשים בארון כאלה טעים, כל מיני, לחלק אותו אם אין מגירות שמיועדות למטרה הזאת, או שמראש זה חולק בצורה כזו, אז כן. הדוגמה הכי טובה שאפשר לתת היום, זה נושא של הנעליים, ברשותך. אלה. העניין עם נעליים זה ככה, אנחנו רק הולכים ויש לנו יותר בגדים ויותר נעליים. כמה עולה קופסה כזו? זה 4, זה בחבילה של 4, זה עולה 69 שקלים, זה ממש לא יקר. היתרון של הדבר הזה זה ככה. קודם כל, אנחנו רואים את הנעל. זה אומר שאת לא צריכה לפתוח קופסה, יש כאלה שעושים. יש כאלה ששומרים את הנעליים בקופסה האורגינלית, אבל יש לך 30 כאלה, לכי תזכרי מה. זה יתרון אחד. יתרון נוסף זה שאפשר לפתוח את זה. ואז בעצם את לא צריכה להוריד את הקופסה, אלא את רואה מה שאת רוצה ושולפת את הנעל. דבר נוסף, יש אנשים שאומרים, אני לא אשים בתוך ארון, יש ריח. אז כשזה סגור, אפשר. אגב, טיפ סתם, אפשר לשים ניירות של, בפנים, נייר של מייבש. בכלל... אבל למי שאין כסף לכאלה, אז אפשר לצלם את הנעליים ולהדביק תמונה על הקופסת נעליים שלכם. בהחלט. אבל היתרון שזה, את יכולה לשים לרוחב, את יכולה לשים לגובה. זה יופי של פטנט. ומה עם כל האקססוריז? היום אנחנו עם צעיפים וחגורות. אותו סיפור. יש לנו, ככה. יש את הפתרון של תלייה. כן. מה זה? מכניסים מפה. כן. זה עיגול שהוא קולב, למעשה. רגע, יש כאן אחד שאי אפשר? זה במקרה, כן. למה? אפשר לנסות, כן, נכון. זה נהדר. עכשיו, יש לזה עוד יתרון, שאת לא צריכה להוריד את כל החגורות. מה? בוא נגיד שאם עכשיו את רוצה את החגורה האמצעית, אז את מסובבת לך את זה למקום הנכון. מעבירה ואז את מוציאה. זה יתרון אחד. אם אין מיליון חגורות, ואין לנו מקום יקר בתלייה, כי כמו שאת רואה זה תופס רוחב, נכון. זה פתרון טוב. פתרון נוסף, זה אפשר בעצם להקצות מגירה. ואז לעשות מזה בייגלה? לעשות בייגלה. אם אין כמות נוראית, אז גם פה, באותו בייגלה, אנחנו יכולים בדיוק לגלגל, אבל עדיין להעמיד. אני קוראת אגב לשיטה של הצורת קיפול הזו, צורת ספר. אני בעצם לא עורמת בצורה כזו, כי אם הייתי שמה את זה בצורה, הנה פה יש דוגמה. למשל, פה. אתם יכולים לראות אלה גופיות, אבל את לא יודעת מה יש לך למטה. איך אני גם יש. נכון? לכן אני לא אוהבת את הצורה הזאת. זה לא טוב. ולכן אני מקפלת את זה כך. אוקיי, אנחנו נקפל את זה כמובן לחצי, שיתאים לגובה. אבל בצורה כזו, יש לי אפשרות לבחור איזו גופייה אני רוצה, וגם הטירוף הזה, שאנשים חושבים שאני מסדרת לפי צבעים, זה לא ממש טירוף. יותר נוח למצוא בין הלבנים, תשימי לב שזה מגוון, או אפשר לראות בין המגוונים. כל הגופיות ספגטי האלה, זה מה זה? נכון. איך מקפלים את זה הכי נכון? מקפלים את זה כמו גופייה, רק ביותר קטן. ביותר קטן? בוא נראה רגע. כן. רגע, שנית, רגע, ביחד. בוא נראה, ביחד. את מוכנה? אני כן, המקום לא. אני אחרייך. אוקיי, 1, 2, 3, 4, yes. טוב, יש לנו הרבה לקפל, עשינו בלגן. אז פרסומות וחוזרים. בבקשה. אוקיי. מה עוד? אני במוד, תני לי לקפל, תני לי לקפל!